מתייצב עם 47 נקודות. תמר קרונמן מבאר שבע, ישיבת בני עקיבא אוהל שלמה מבאר שבע. שני המובילים, אתם עכשיו תשמעו, כל שאלה אפשר לקבל נקודה. אם מישהו מכם לא להשיב ולזכות בנקודה בנוסף לנקודות שלו, אם האחד יענה שגיאה, גם אז חברו יוכל לתקן. מוכנים? מוכנים? תמר? אתם רוצים לדחה את זה אולי? פעם אחרת אולי, נכון? תפתחו יומנים לתאם מועד? טוב, אני מתחיל ממך, שאלה אליך, שאלה אלייך, זה הסדר? אנחנו התחלנו בשאלות שנחשבות בעינינו קצת קלות יותר כדי שתיכנסו לזה בנחת. אנחנו רוצים שתצליחו. על מה נאמר בוער באש ואיננו עוקל? סנה. סנה. תמר, על מי נאמר בן יקיר ילד שעשועים? אפרים. ישי, קל ברגליו כאחד הצבעים אשר בשדה? עשאל. עשאל. תמר, ויעלו אליה בני ישראל המשפט? דבורה. ישי, השאיר את כליו אצל שומר הכלים? דוד. דוד. תמר, על בני השבט הזה נאמר קולע באבן על הסערה ולא יחתי? בנימין. יפה. ישי, העיר שנבנה 7 שנים לפני צוען מצרים? חברון. תמר, נצטווה לחוד חידיו למשול משל אל בית ישראל? יחזקאל. יפה. ישי, שמו צניף טהור על ראשו? ישוע. ישוע הכהן הגדול. תמר, חילק משלל האויב לאשר ברמות נגב ולאשר ביתיר? דוד. דוד. ישי, הבאר שבין קדש ובין ברד? באר לחי רועי. באר לחי רועי. תמר, העיר שבין ננבה ובין קלח? רסן. רסן. ישי, שם היכה בעשה את נדב בן ירבעם? גיבטון. גיבטון. תמר, המלך שצבאו כלל 1,400 רכב, 12,000 פרשים? שלמה. שלמה. ישי, בנו את שער הדגים בימי נחמיה? בני השנאה. בני השנאה. תמר, שומר שער המזרח בימי נחמיה? שמעיה בן שחניה. שמעיה בן שחניה. ישי, השלם בבקשה, אתם עכשיו משלימים פסוקים. ישי, טוב עין הוא יבורך? כי נתן מלחמו לדל. כי נתן מלחמו לדל. תמר, השלימי בבקשה. אל תתהלל ביום מחר, כי לא תדע מה ילד יום. כי לא תדע מה ילד יום. ישי, השלם בבקשה. עיר פרוצה אין חומה, איש אשר אין מעצר לרוחו. איש אשר אין מעצר לרוחו. תמר, השלימי בבקשה. נאמנים פצעי אוהב ונעתרות נשיקות שונא. ונעתרות נשיקות שונא. אנחנו עושים הפוגה קלה כדי להסביר את הפתגם הזה. אתם לוקחים נאמנים פצעי אוהב ונעתרות נשיקות שונא, שפצעי אוהב, פצעים שהאוהב גם הם טובים יותר מהנשיקות הרבות, הנעתרות בעין ותף שהשונא מעתיר עליך. אנחנו ממשיכים בבקשה. ישי, השלם בבקשה את הפסוק. מי שט בטוחות חוכמה ומי נתן לשכבי בינה. ומי נתן לשכבי בינה. תמר, השלימי בבקשה. כנף רננים נעלסה אם אברח חסידה ונוצה. עם אברח חסידה ונוצה. ישי, שר המצפה בימי נחמיה? שלון בין כל חוזה. אנחנו כתבנו שאפשר לקבל שלון בין כל חוזה בצער עזר בן ישוע, זה בסדר, ככה מודפס לי, גם לשופטים. ככה בנחמיה פרק ג' שתי אפשרויות קיימות. שר חצי פלך בית צור? נחמיה בן עזבוק. נחמיה בן עזבוק. ישי, את הפלישתי הזה היכה סיבכי החושתי? סף. סף. תמר, הממונה על הניצבים בממשלו של שלמה? עזריהו בן נתן. עזריהו בן נתן. ישי, השלם בבקשה את הפסוק. הננה חוכו במותניו, בשריריו. הננה חוכו במותניו, ועונו בשרירי בטנו. ועונו בשרירי בטנו. תמר, השלימי בבקשה. כקש נחשבו תותח? רק חרוץ הרי... טוב. כקש נחשבו תותח? וישחק לרעש כידון. וישחק לרעש כידון. יש עוד שאלה אחת לכל אחד, אני רק אומר שמה שאתה אמרת זה תיאור של ההיפופוטם, של הבהמות. הננה חוכו במותניו ועונו בשרירי בטנו, כך כתוב באיוב. ומה שאת אמרת זה תיאור של לוויתן שלעומתו, כקש נחשבו תותח וישחק לרעש כידון. עוד שאלה לכל אחד מכם. היו לו 40 בנים ו30 בני בנים רוכבים על 70 עיירים.
עבדון בן הלל. עבדון בן הלל הפירעתוני, ששפט את ישראל 8 שנים ונקבר בהר אפרים. תמר ראה את בניו ואת בני בניו 4 דורות. איוב. איוב. איזה מזל שאני מנחה בחידון הזה ולא מתמודד. אתם יכולים לשוב למקומותיכם בבקשה, יישר כוחכם. רבותיי, פרק הפרסים בחתימת החידון השנה. קודם כל, הפרסים לחתן התנ"ך של ישראל ולחתן התנ"ך של התפוצות מהחידונים המוקדמים. נזמין את מר נוח שלו, מנהל מנהל החברה והנוער במשרד החינוך והתרבות, להעניק את פרס חתן התנ"ך הארצי למי שניצח בחידון הפומבי לנציגים מישראל שנערך בירושלים לפני חודש. חתן התנ"ך של ישראל, תלמיד הישיבה לצעירים תושב ירושלים, ישי גיספת, בחידון הארצי, בחידון העולמי.